שאלה 5 בטריגונומטריה, בציור שלפניך מעוין ABCD, אורכי האלכסונים הם 10 סנטימטרים ו-16 סנטימטרים. א', חשב את גודל הזווית החדש של המעוין. אוקיי, אז כמו שזה מצויר, זאת הזווית החדה. זה האלכסון שמצויר כקצר יותר, וזה האלכסון שמצויר כארוך יותר. עכשיו, יש משפט שאומר, במעוין, האלכסונים חוצים זה את זה. האמת שזה נכון אפילו למקבילית אפילו, אני חושב, ומעוין הוא סוג של מקבילית. אוקיי, אז אם הם חוצים אחד את השני, וזה האלכסון הקצר, אז זה ה-10, והוא מחולק ל-5 סנטימטר ו-5, וזה מחולק ל-8 ו-8, שביחד זה 16. ואני רוצה לדעת את הזווית הזאת, זווית B, אז בואו נסמן את זאת באלפא, ונתחיל. אז א', בגלל שזה משולש ישר זווית, אני יכול להגיד שטנגנס של אלפא, טנגנס של משולש ישר זווית, של זווית במשולש ישר זווית, זה היחס בין הניצב שמול חלקי הניצב שליד. אז טנגנס של 5 חלקי 8, זה שווה ל... אוי, התבלבלתי, סליחה. טנגנס של אלפא מוגדר כ-5 חלקי 8. אז בעצם אלפא שווה למה שנקרא inverse tangents או arc tangents, או הפונקציה ההפוכה של tangents, tangents מינוס 1 של 5 מיניות. אפשר לעשות את זה במחשבון ולראות. בוא נראה רגע. נמחוק פה. אז אני אעשה, במחשבון הזה זה עובד ככה, טנגנס מינוס 1 של 5 חלקי 8. אצלכם בטח אתם עושים במחשבון 5 חלקי 8 ואז אינברס טנגנס, זה אותו דבר. שווה, אז זה במעלות, 32 מעלות נקודה 0.1 בערך. אז בואו נעשה את זה בערך. 32 מעלות, אני הגלתי את זה, 0, 1. אני בדרך כלל מעגל עד הספרה השנייה, ומסתכל על הספרה השלישית, אם היא 5 במעלה, אני מעגל את הספרה הזאת ב-1. זה מה שקרה פעם. אתם רואים, ה-5 הזה גרם לי לשנות את זה ל-1. אוקיי, אז זאת אלפא, וזווית B, שזאת עליה שאלו, שווה לשני אלפא, שזה 2 כפול 32.01, שזה כאן זה בערך, שזה 64.02 מעלות. איך אני יודע שאלפא היא הקטנה? כי בטא נגיד, אם נקרא לזאת בטא, היא 8 חלקי 5. היא ארק טנגנס של 8 חלקי 5, זה מספר יותר גדול. תנסו, תראו. אז וגם רואים בציור שמשולש כזה, אם אני לוקח את הניצב הקצר יותר ומחלק בארוך, אני מקבל את הטנגנס של הזווית הקטנה יותר. אז זאת זווית B שעליה שאלו. זהו בעצם, זה הזווית החדה של המעוין. אולי נכתוב תשובה. גודל הזווית החדה יותר במעוין היא בערך, הגלנו, 64.02 מעלות. טוב, זה היה א', ב', חשב את היקף המעוין. שאלה קלה יחסית, אני חושב.
אוקיי, אז בשביל לדעת את ההיקף, אני צריך 4 פעמים לדעת את הגודל של הצלע. גודל של הצלע, אני יכול פשוט להשתמש בפיתגורס, נכון? 5 בריבוע ועוד 8 בריבוע צריך להיות שווה ל-x בריבוע הזה. אז בוא נעשה את זה. נגיד AD בריבוע שווה ל-5 בריבוע ועוד 8 בריבוע, שזה שווה ל-25 ועוד 64, שזה 89. ואז AD צריך להיות שווה לשורש של 89, וההיקף שווה ל-4AD, כן, כי זה מעוין, כל ההצלעות שוות, זה 4 כפול שורש 89, בוא נראה כמה זה, 4 כפול שורש 89, 37.74, 37.74 מעלות, זה בערך, הגעלתי פה. זה לא מעלות, סליחה. רגע, נשנה את זה. זה ממש לא מעלות, זה סנטימטרים. כן, הכל פה בסנטימטרים. איך אני יודע שזה סנטימטרים? כתוב לי כאן שהיחידות הם סנטימטרים. והיקף זה אורך, זה נמדד בסנטימטרים. בואו נכתוב תשובה. תשובה. היקף המעוין בערך 37.74 סנטימטר.